שלום כולם, כאן בועז פאלה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שלישי, 14 ליוני 2016. היום הוא מהימים האלה לאורך החודש שבו אנחנו צריכים ממש לשים לב. ממש לשים לב, לא לצאת מפרופורציות, לא לעשות הרים מעכברים, ולדעת שאנחנו יכולים להיות הרבה יותר דרמטיים ממה שצריך כדי לעבור את היום הזה בצורה חיובית. בקיצור, אנחנו עם ירח במוזניים שעושה מרובה לפלוטו. כל זמן שהירח עושה איזשהו אספקט, בין אם זה מרובה או מולות או צמידות לפלוטו, הדרמה מתגברת בחיינו. אנחנו יכולים להיות הרבה יותר רגשיים, והתגובות שלנו יכולות להיות הרבה יותר קיצוניות. אנחנו יכולים לצאת מפרופורציות. אלו גם זמנים שאנחנו יכולים להבין את עצמנו ואת התהליכים שקורים מתחת לפני השטח, גם אצלנו וגם אצל אחרים בקרבתנו, בצורה טובה יותר. אלו ימים שיש לנו יכולת לחדור אל מתחת לפני השטח בצורה קלה יותר. אבל באותה קלות אנחנו גם יכולים להוציא משם דברים שאור היום אינו מורגל בהם כפי שנאמר, או שלפחות אנחנו צריכים לדעת איך לסנן אותם ולהנגיש אותם לאחרים לפני שאנחנו פולטים אותם החוצה. אז לשים לב לאיך שאנחנו מדברים היום, לשים לב לאיך שאנחנו מגיבים היום, ובסך הכל היום הזה יכול להפוך להיות יום עוצמתי וטוב אם אנחנו עושים בדיוק את זה. אז שיהיה לנו יום מצוין ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.